הפצת מידע שקרי היא אחד האיומים הכי גדולים על המרקם החברתי שלנו. אין לנו אלגוריתם שיפתור את הבעיה הזו, אבל אולי יש חיסון. לפני שהייתה טכנולוגיה, העברנו מידע חשוב כמו שמש אריה, או איש מהכפר ליד לדבר בלי סוף, מפה לאוזן. העניין הסתבך כשמישהו הבין שהוא יכול לנצל את התכונה הזו של בני האדם, להעביר מידע אחד לשני לטובתו. מאז האמצעים השתנו, אבל אנחנו לא. אם נבין למה אנחנו מפיצים שמועות, גם נדע טוב יותר למי להאמין. Ever wonder what fake news is? I never told anybody to lie. The speculation about whether he was sent there to open a back channel to North Korea. ואז שתהיה גדול, אתה תעבוד בעבודה ממזרת. Hot air is blowing. A rumor is growing. The fact that it's people making rumors or thinking that you fucked my wife. And that's the only story I told, exactly how it came about. כזאת צביעות, כזאת התחסדות. הערבים משתינים בחוץ. אין כזה דבר נקי ממיסאינפורמציה. It's a trail of vigilante mob attacks. אמא של שמעון פרס ערבייה. אם כי ההוא כנראה אהב קצת בחורים צעירים. למנוע מההפצה של האש בשדה קוצים, בעיקר כשזה משהו שיכול לגרום להשלכות מסוכנות. בשביל ששמועה תתפשט, היא צריכה לענות על צורך, או לשרת גם מבחינה רגשית ונפשית את המספרים. מה שאנשים חושבים זה לא פחות חשוב ממה שקרה. לפעמים אפילו יותר חשוב. אנחנו חיים בכפר, ובאופן טבעי אנשים ינסו לרמות את המערכת בלי שאף אחד ידע. אני יודע שהוא דפק אותי, ואתה יודע שהוא דפק אותך. אם אני ואתה מדברים על זה, עכשיו אנחנו שנינו יודעים שהוא דפק את שנינו, המידע הזה נהיה יותר ציבורי. הוא מגיע למספיק אנשים, עכשיו תיווצר הפעולה שיכולה להוציא את הבן אדם הזה החוצה. לפעמים זה חבר שחבר שלי סיפר לי, וזה תמיד חבר של חבר שלי. זה לא חבר שלי, וזה לא חבר שחבר שחבר שלי, כי זה ממש מיותר. הוא לא יכול להגיד אני ראיתי, כי הוא לא שקרן, אבל הוא מקרב את זה אליו. שמועות שמישהו בזדון רוצה פשוט, מה שנקרא, לשלוח אש בשדה קוצים ולשבת, לחכך ידיו ולראות איך האש פשוט רצה. ומבחינתו ככל שהשמועה תרוץ חזק יותר, יותר טוב, ואם איזה גורם רשמי גם בתקשורת יכחיש אותה, אז בכלל זה גביע הזהב. אני מכירה עיתונאים שאחרי שהשמועה עושה את הסבב וחוזרת אליהם בחזרה, אז מה הם עושים? הם מתקשרים אל מושא השמועה, ומוודאים איתו האם זה נכון או לא נכון, מה שסופר עליו, והוא מכחיש. I did not have... זה אישי וזה יישאר אישי. Not that I'm sleeping with, this one, that one, that one, this one. אז הם כותבים את השמועה עם ההכחשה. מה אתה תזכור מזה? כביכול שמועות, יש איזו חבורה של אנשים כאלה עם חתול לבן, כמו באיזה סרט של ג'יימס בונד, שהם מפיצים שמועות באופן סדרתי, שמועות שקריות לחלוטין. לתפקיד הזה שאני נמצא בו, לא לומדים אותו. מגיעים אליו אנשים מוכנים כבר. זאת קשה מאוד להגיע לתפקיד כזה ולרכוש מיומנויות ממזריות. אתה צריך להיות ממזר מילדות, ואז שתהיה גדול אתה תעבוד בעבודה ממזרית. אתה מחפש שיהיה איזשהו שביל לאמת. אתה לא רוצה משהו שהוא לגמרי לא מחובר למציאות. ועם השביל הזה אתה בונה עליו הר. הרי איך שמועה נולדת? אתה הולך לבן אדם שאתה יודע מראש שהוא רכלן. נניח, אני שבוע שעבר שיצרתי איזושהי שמועה, באתי לבן אדם שידעתי שהוא יבדוק את זה. בעצם הבדיקה שלו, היא כבר מייצרת את הבסיס לשמועה. ואז אני הולך לאותם אנשים שהוא שאל, ואומר להם, תגידו, שמעתם משהו שזה וזה עזב או פוטר? אומרים לי, וואי, מדהים, גם ההוא שאל, גם זה, אז זה כבר נהיה השמועה שכנראה יש בה אמת, כי כבר שניים באו ושאלו. ככה מבשלים שמועה. שמועות פורצות בזמן שאנשים חווים חרדה, או כאשר מתמודדים עם חוסר ידיעה, כמו בזמן מלחמה או מבצע צבאי. וככל שהשמועות צהובות יותר, ככה הן מתפשטות מהר יותר. מסתבר ששמועות הן קצת כמו טלפון שבור. תוך 5-6 העברות מפה לאוזן, מעל 70% מהפרטים נשכחים, ורק התמצית נשארת. האמת, זה יכול להיות סתם תוך כדי שיחה, שנדמה למישהו שהוא שמע משהו, ואז הוא מרחיב אותו ומגדיל אותו, ואז זה תופס כנפיים. יש שמועות שמופצות בשם איזשהו אינטרס, זה ברור, אוקיי? בגלל שמישהו מבקש את רעתו של מישהו אחר. יש פה נניח חבר כנסת שכביכול הוא דון ז'ואן. היפות של הכנסת והוא במערכות יחסים, וכל פעם הייתה עליו שמועה על חברת כנסת אחרת. מה פתאום יש את השמועה הזאת? האם הוא עשה את זה כדי להדיר את שמו?
אני מאמין שחלק מהשמועות נכונות וחלק לא. אבל אין את הנכונות ואין את הלא נכונות, הוא דאג לייצר ולהפיץ. מה זה משרת אותו? אני לא יודע, יכול להיות לפעמים שמועות נוצרות בשביל האגו גם. רוב חברי הכנסת, האגו מנהל אותם רוב הזמן. המון פעמים הטרדות מיניות עוברות בשמועה, מכיוון שלא כל אחת רוצה להיכנס לכל האפרטוס המשפטי, אבל היא כן רוצה להזהיר את החברות שלה, וככה זה עובד. והיא מנמיכה את הכל, אנחנו ממש מתקנים בזה המון פעמים, ששמועות יש הנמכה של קול. ואז הוא אומר, שמעתי ככה התפוצצו הסיפורים הגדולים, מה זאת אומרת? זה התחיל מזה ששוטרת סיפרה לחברתה שהיא מנהלת רומן עם המפקד שלה, וזה מגיע לעוד אחת שניהלה איתו רומן, ועוד אחת שניהלה איתו רומן, וזה התגלגל לכדי כתבי אישום. יש דוגמאות רבות לזה. יש לנו מרצים באוניברסיטאות, שזה התחיל משמועה שמתגלגלת בין הסטודנטיות. אקדמאים גם מעבירים שמועות אחד על השני. לא רק שאקדמאים מעבירים שמועות, הם גם מנסים להסביר לנו מה הן. אחת הטענות היא ששמועות הן דרך להעביר ידע חברתי. למשל, עד לפני 50 שנים רצו בדרום מזרח אפריקה שמועות על ערפדים. השמועות הופצו בשפות שונות ושינויים קלים, אבל הערפדים תמיד לבשו מדים, וכך קרה גם בכפרים בהם מעולם לא ביקר איש במדים. השמועות האלו לא מתארות אירועים שהתרחשו, אבל הן הופצו מפני שהן מלמדות על אמת חברתית, קצת כמו משל או מטאפורה. הערפדים לבושים במדים כי הם מסמלים את האירופאים שהגיעו לעשוק את המקומיים. בפעמים אחרות, שמועות מגלות לנו את האמת על אירועים שמנסים להסתיר מאיתנו. לפני יותר מ-60 שנים, נשים תימניות החלו לספר שחטפו את ילדיהן מבתי החולים השונים. עד לאחרונה השמיצו אותן כמפיצות שמועות, אבל עכשיו אנחנו מגלים את השביל ההר הזה. האם הממסד ידע או לא ידע, ארגן או לא ארגן, יכול להיות שלעולם לא נדע. אבל מה שקורה באמת בעצם השבועות והחודשים האלה, מדינת ישראל, הציבור בישראל מתחיל להבין שזה לא הזיה. אפשר לחלק שמועות לשלושה סוגים. שמועות על דברים שאנחנו מקווים שיקרו, שמועות על דברים שאנחנו מקווים שלא יקרו, כלומר, על דברים שמפחידים אותנו, ושמועות שמערערות על הנאמנות של קבוצות אוכלוסין. למעשה, אני אומר את זה בעצב, השמועה הכי ממושכת בהיסטוריה זו עלילת הדם. מעטים טענו שהם ראו יהודי לוקח ילד נוצרי ושמים את הדם שלו, אבל מיליונים הפיצו אותה כאמת. היהודים הם בוגדנים, והם קינאו בהם. זאת אומרת, היה מצע נרחב לשמועה נוראה, שהיא כולה שקר. יהודים הם הזרים האולטימטיביים. אגב, יש שורה ארוכה של נושאים שהייתי מצפה שהיהודים שהיו בצד אחד של המשוואת יחסי כוח לכל אורך ההיסטוריה שלהם, יהיו יותר רגישים לו כשהם מתהפכים יחסי הכוח, וזה לא קורה. אני לא רואה פה איזו רגישות יוצאת דופן. השמועה הכי הזויה שאני יודע שנדבקה מאוד, זה בשנות ה-90, אמא של שמעון פרס ערבייה. שמועה כזאת היה לה הקשר פוליטי והקשר חברתי, והאנשים שהפיצו אותה, זה ענה להם על איזה צורך. יכול להיות צורך מרושע, או צורך זדוני, או צורך בסוג של שיימינג. המקבילה הפוליטית היום נקרא לזה, זה פשוט להדביק למישהו שהוא מהקרן החדשה. בחוגים מסוימים זה להשליך עליו בוץ בשביל להרחיק את הציבור ממנו. הייתה שמועה נפוצה בשנות ה-80, ומפעם לפעם שומעים הד שלה, שבמסעדות שמעסיקות ערבים במטבח, חומוסיות, הערבים משתינים בחומוס. Okay? קודם כל זה שמועה מגעילה. היא מחזקת סטריאוטיפ גזעניים, היא מעודדת שנאה. אין, לא היה ולא נברא. לא פה ולא בשום מקום אחר, אבל יש אותה על מיעוטים ועל מהגרים בכל מקום, ממש בכל מקום. בארגנטינה, בהודו, על סיקים, בצ'ילה על יפנים, בארצות הברית על מקסיקאים, ובאירופה על כל מיני מיעוטים צפון אפריקאים, על מרוקאים בהולנד ועל אלג'יראים בצרפת. בכל מקום היה את הסיפור הזה. אני אוסיף לו עוד ממד. הפחד הזה הוא גם פחד מנקמה. זאת אומרת, אם אני מסתכל על המהגרים האלה ואני אומר, הם מסכנים, הם בטח רוצים לנקום. בכלל ירושלים, כמו ערים, כמו ניו יורק, למשל, ערים שיש בהם אופי של הרבה מאוד קהילות, שלפעמים המנהגים שלהם זרים ומוזרים. שמועות למשל על מה שחרדים עושים לבחור בסדין, אוקיי? עכשיו, למה יש את השמועה הזאת? מכיוון שסיפורים על מיניות תמיד מושכים את הקהל. הם מעניינים, הם משעשעים אותנו. אני הייתי כתבת רכילות, אז פשוט רישתתי את עצמי. עוזרים פרלמנטריים, השרים עצמם, מלצרים בבתי קפה, מלצרים במסעדות.
עובדים בעונות ראש הממשלה, כולם נורא התגייסו, וזה מחזיר אותנו לשמועות. אנשים אוהבים להיות בעל השמועה. זה מראה על זה שהם מעורבים, שהם יודעים, שהם שולטים בחומר, הם מרגישים בוסים. זה הופך כל אחד בעצם לסוכן חשאי. ואני, מה אכפת לי? זה עזר לי מאוד לעשות את עבודתי. תראה מה קורה סביב בית ראש הממשלה. כל מי שעוסק קצת בפוליטיקה, כי שמע את השמועה הזאת, היא לא רק נרכשת בחדרי חדרים בירושלים, היא הגיעה לכל הארץ. האם היו לך קשרים אינטימיים עם אישה אחרת? היה דבר כזה, זה הסתיים לפני כמה חודשים. וכיצד הגיבה אשתך לשם הדברים? על פי השמועה, למרות הבגידה, שרה התנתה את הישארותה בהסכם על פיו. 1. יש לה סמכות במינוי מזכירות, בכירים ויועצים. 2. היא תלווה אותו בכל נסיעה בארץ ובעולם. 3. לוח הזמנים שלו יהיה גלוי לעיניה. 4. הוא יבלה יותר זמן איתה ועם הילדים. דברים שאם היית רואה אצל חברים שלך שאתה אוהב, שהיית אומר, הוא מכבד אותה, הוא מתחשב בדעתה, הוא לקח אותה לקמפ דיוויד. כן? למה הוא לקח אותה לקמפ דיוויד? כי היא לא נותנת לו להישאר 24 שעות לבד לפי איזה הסכם שאף אחד לא יודע על קיומו. זה עורר מיזוגניה, זה עורר שנאת נשים. זה התחיל לגרום לצייר אותה כמו שטן. ומה יכול להיות יותר נפלא מלהסביר באופן רציונלי, התנהגות לא רציונלית, של מישהו שבעצם גורלנו במידה רבה מופקד בידיו. האם מישהו ראה את זה פעם, את ההסכם? תן לי לנחש. לא. אבל זה סיפור כל כך נהדר. יש בו זוגיות, יש בו זוגיות שמוטלת בספק, יש בו בעל תפקיד שבעצם יש מי שמחזיק אותו, זאת אומרת, יש מישהו שהוא מעליו, יש בו את הכל. וזה מסוג האגדות אורבניות שלעולם כנראה לא נדע, ויש כנראה קומץ של אנשים שיודע את האמת שם, שזה כנראה נתניהו רעייתו, ואולי עורך דין שהיה לא היה שותף להסכם. איך אנחנו כל כך טיפשים שאנחנו עדיין מאמינים לשמועות? לשמועות מופרכות לחלוטין. הם בני אדם קיצורים, טיפשים? לא נעים לי לענות על זה בכן, אתה יודע. כאילו, אנחנו לא איזה יצור כזה מתוחכם, אנחנו כבשים עם פצצה גרעינית. אנחנו בעיקר יצורים חברתיים, והאמת שלנו היא אמת חברתית, וההפצה של האמת והאמונה באמת הם פרקטיקות חברתיות. כאילו, יש לנו עדיין אינסטינקטים שכל מה שהם נועדו זה לוודא שאנחנו שורדים בג'ונגל, אבל כאילו, הם משפיעים עלינו עד עכשיו. רכילות זה אחד מהם, פשוט נתנו לנו גם פייסבוק להפיץ את זה, אז עכשיו זה נראה אחרת, זה עובד אחרת. תנאי הקבלה העיקרי בשביל שתהיה לך במה זה שיהיה לך דופק. זהו. At least 24 people have reportedly been killed in mob lynchings in India this year. Their deaths were fueled by false rumors of child kidnappings and organ harvesting that spread rapidly on WhatsApp. We used to have rumors even before the internet era, but they were used to be very, very localized and they could not spread beyond a particular region. The Indian government has urged WhatsApp and its owners Facebook to do something about it. מענק מחקר לחוקרת ישראלית שתחקור את הנושא, דוקטור נטע קליגלר-וילנצ'יק. את החוקרת שקיבלה את המענק. אוריינות דיגיטלית נמוכה. זאת אומרת, אלה אנשים שיחסית חדשים לאינטרנט. עבור הרבה מהם וואטסאפ זה בעצם האינטרנט. הם לא משתמשים בחיפושים בגוגל, הם לא קוראים חדשות ממקורות אחרים. כשהטכנולוגיה היא מאוד חדשה ונכנסת בצורה חזקה לשוק, אז בעיקר אלה בעיות שבעצם נתקלים בהן. הקמתי קבוצת וואטסאפ לבירורי שמועות, שאנשים מוזמנים להעביר לשם את השמועות ולקבל תשובה בקבוצה אם משהו שראוי להעביר אותו, או שזה אגדת עם שמעולם לא הייתה. כלומר, כל הודעה שאין מאחוריה גוף או דובר או מישהו או משהו שלוקח אחריות, מבחינתי זה שמועה. האמון בתקשורת הממוסדת ירד מהרבה מאוד סיבות, והרשתות החברתיות יצרו מצב שאני יכול לקבל את החותמת של בן אדם שאני יכול יותר סומך עליו. ברגע שאני שיתפתי מידע, אתה יודע שאני מאמין למידע הזה, וזה נותן לזה איזשהו משנה תוקף. אתה יותר מאמין לזה כי אני חתום על זה. מאז הקיץ, אם שמת לב, כל פעם שאתה מעביר משהו בוואטסאפ, יהיה לך שם סימן קטן למעלה שכתוב forwarded עם חץ. הרעיון הוא לתת לך בתור צרכן של מידע איזשהו רמז שאומר, רגע, מה שאני מקבל פה זה לא משהו שהבן אדם שאני מדבר איתו כתב,
אלא זה הועבר ממקום אחר. אני לא יודע מאיפה זה הועבר, אבל אולי אני צריך רגע לחשוב על זה. לפני 5 שנים חשבתי שבמובן העמוק של השפעה ואמינות לא קרה כלום מהמדיה החדשה. זאת אומרת, גם קודם היו שמועות ואנשים קבעו דעה על סמך שמועה, והיום אני חושב אחרת. בתקשורת החדשה אנחנו כולנו לא רק צרכנים של תקשורת שמקבלים אותה, אנחנו גם יצרנים אקטיביים של תקשורת. וזה גם שם לנו אחריות על הכתפיים. זה לא רק שאלה של האם זה מדויק או לא, האם זה נכון או לא, אלא גם האם זה מסר שבסופו של דבר תורם לי כיחיד, לנו כקבוצה, לנו כחברה, לחשוב על הדברים שאנחנו משתפים ומפיצים. הסיפורים הגדולים מתחילים מדיבור קטן, אבל הדיבור הקטן הוא בעצם דיבור ענק, כי ככתוב, העולם במאמרות נברא. אם אתה יכול לברוא עולם באמירה, אתה יכול להחריב אותו עד היסוד גם באמירה. וזה שמועות. כן? קיבלת את הסקס, סיימת, אה?